היי, שלום לכולם, יש לנו פה תרגיל של פאורפוינט, פרק שישי, והם אומרים לי את הדבר הבא. שקף ראשון, קודם כל בחרו רקע למצגת כרצונכם, אז אם כבר אומרים לנו כרצונכם, זה אומר שתבחרו מה שאתם רוצים, הם לא מגבילים. שקף ראשון, שקף הכותרת, תקלידו את הכותרת, תיירות בעם, הוסיפו כותרת תחתונה עם השם שלכם, פלוס תעודת זהות, פלוס מספר שקפים. אוקיי. אז אנחנו מתחילים פה, Start All Programs, PowerPoint 2016, מצגת ריקה, אפילו אפשר לקחת דבר באיזשהו עיצוב שהם ייתנו לי. אז זהו, פה בדרך כלל, אם אומרים שתיקח, תיקח, אין בעיה. אוקיי, אז אמרו לי לקחת כותרת, תיירות בעם, אני רושם. אם אומרים לך כרצונך, אין בעיה. פשוט, תמיד המקף הזה תמיד נותח לאותיות יותר גדולות. כן. תיירות בעם, נסדר את זה יפה ככה. שימו לב, גם פה במבחן, תמיד תסתכלו על המוכן. איך זה אמור להיות? מתיירים בעם, וכותרת תחתונה פלוס מספר, מספור ושם תעודת זהות. אז נחזור לכאן, אנחנו באים להוספה, ויש לי כותרת עליונה ותחתונה, זוכרים? כן. אמרו לנו מספור וכותרת תחתונה. כאן נרשום את השם שלנו, ישראל ישראלי ותעודת זהות. אוקיי. עשיתי אחר על הכל, ואחר כך כתבתי בכותרת למטה. אחר על הכל, הנה. בסדר, אין בעיה. אתם רואים את הכותרת התחתונה? כן. אוקיי? איזה מספור הוא מראה בדיוק? אתה רואה פה אחד? בקושי רואים את זה, הנה כאן. כן, יופי, בית, ואני חוזר חזרה, עשיתי, אמרתי, גם אתם עשיתם את זה יפה, תסמנו, יופי, עשינו. הלאה, שקף שני, א', הקלידו את הכותרת והתבליטים לפי הדוגמה, כלומר, הטקסט נלקח מהפרק הראשון, וניתן לבצע העתק הדבק, ב', שנו את התבליטים ויציבו לאדום, ג' צרו הנפשה בתוך השקף כרצונכם, אוקיי? כן. אז אני אבוא לכאן ואני רואה, הנה, לקחו פה איזשהו טקסט מתוך מה שכתבתם בוורד, אז אנחנו פשוט עושים העתק הדבק. הנה, את החלק הזה אני יכול להעתיק, אני אעשה פה קליק ימני, העתק, אבוא לכאן, ונבוא עם כותרת ותוכן, או אפשר לקחת, אגב, לפי מה שאני רואה, אם תסתכלו על השקף, אני רואה שזה בכלל משהו חלק. כלומר, אני יכול לקחת שקופית חדשה וריק, וכאן לעשות העתק הדבק. העתק הדבק. טוב? הנה, העתקתי. עכשיו, מה ביקשו מאיתנו? נכון, איזה צבע? אדום. נכון, אז אמרו שנו את התבליטים ואת צבעו לאדום. אז אני בא לכאן, שימו לב, לוחץ. הנה, אני בא לכאן, בדיוק. אני אשנה את התבליטים לצבע, נגיד צורה כזו. אוקיי? כן. בסדר? אני מסמן את המילים, לא את התבליטים. וביקשו ממני צבע אדום, אז אני בא לכאן, תבליטים ומספור, ואני אבחר פה צבע אדום, ואישור. אוקיי, מובן? מובן? יופי. עשיתי את זה, הנפשה בתוך השקף כרצונכם. בסדר, בואו נעשה לו הנפשה. נבוא לפה, הנפשות. חייב לסמן כדי שהנפשות יוכלו לעבוד. כן, כן. הנה, בצורה כזאת, מה שבא לי. הנה, יש לי פה הנפשה, יש את הכוכבית, יופי. אני עובד לפי מה שהם מבקשים. סיימתי, מסמן. הלאה. טוב, זה, המספור פה קצת בעייתי. כן, בסדר. שלוש, שקף שלישי, צרו תרשים עוגה. את הנתונים עבור התרשים, קחו מטבלת האקסל בפרק החמישי, העמודה הראשונה,
ושנייה, ושנו את הקודת תרשים בהתאם למה שנתנו, אוקיי. זאת אומרת, ביקשו ממני תרשים עוגה, אני רואה שיש לי גם כותרת וגם תרשים. אז מה אמור לי לקחת? את ה... מהטבלה שנמצאת למעלה, את הראשון, את הראשון והשני, קליק ימני, העתק, ואני, אתם רואים, אני משתמש, גם בוורד אני משתמש בו, כן, כלומר אני לוקח אותו ושם תופיד, נכון. בא לבית, שקופית חדשה, כותרת ותוכן, וכאן אני בוחר הוספת תרשים, ואני בוחר עוגה. ואז יפתח לך... שנייה, שנייה, תן לי. בסדר? מובן? יקויה, ודה? מה? מעכשיו. אה, מעכשיו, בסדר. אישור. שים לב, לפתח לי דבר כזה. אז אמרתי, דרך קצרה וטובה, פשוט לסמן ולעשות קליק ימני, הדבק. למה? העתקתי את הנתונים מה... מהטבלה של הוורד, קליק ימני, העתק הדבק, אוקיי? כן. מובן? סיימתי, סוגר. בוא נחזור לפה, הנה. כן, עוד הפעם. באתי לוורד, סימנתי את השתי עמודות שאני מבקש, קליק ימני, העתק, בא לפה, לפאורפוינט, בוא נגזור. בחרתי כותרת ותוכן, בוחר את העוגה, אפשר לקחת אפילו עוגה תלת מימד, אישור. הנה, הוא פותח לי אקסל במקביל, אני מסמן, לא משנה איזה גודל, קליק ימני, הדבק. ו... קליק ימני הוא נעלם? אישור, כן. עכשיו, יש מצבים שאתם תראו פה עוד שורה, אז אני בא, לוחץ כאן, קליק ימני, מחק. אז אני מוחק, כי לפעמים יש עודפים, נכון? זה קרה לנו. בעמודות טורים או בעמודת, בעמודות שיש לנו, ויש לפעמים פה מופיע לי עוד דברים, אז אני מסמן ומוחק. אני האמת, מחקתי כל כך. סגרתי, רגע, רגע, סגרתי, תסתכלו איזה יופי. שנייה, שנייה, רגע, מה ביקשו ממני? זה לא נמצא בתי בוורד. מה? זה לפתור אותו? כן. לא נמצא כאן בוורד, כדי שלא עשית שיעורי בית. לא, רגע, רגע, לא יכול להיות, אתה יודע מה שהוא אומר, יכול להיות שיש לך נתונים שצריך להקליד אותם. אז אם זה נפתח, יכול להיות, כן. שנו את קודת הרשים בהתאם למה שנתונים מציגים. כן, רשום לך גם איזה גיליון. מה השאלה, רגע, סליחה. לא, כאילו מה שעשית מהטבלה, עתק ואחר כך הדבק. נכון. אז ישר לוקח אותו לאקסל ואחר כך הדבק. כן, כן. הוא פותח את זה באופן אוטומטי. רק צריך לשים איזושהי כותרת, בואו נראה מה הם רוצים. כמות תיירים, ינואר. מרץ. אוקיי, בוא נרשום פה. שנייה, שנייה, כמות תיירים, ינואר, מרץ. כן. מה שהיה רשום בטבלה, איפה רשום בטבלה? איפה מה? הנה. סין, סין בצבע צהוב. אם אתה רוצה להיות יותר מדויק, אגב, וזה מומלץ והוא צודק, לוחצים פה שתי קליקים. ופה למעלה יש לי פה עם, הנה, מספרים. יש פה, כן. אין בעיה. אתה לוחץ עליו שתי קליקים והוא פותח לי פה למעלה את זה בצורה כזאת. כן. אתה רוצה, אתה יכול לעשות את זה גם עם, לא יודע מה, זוהר, כל מיני שטויות. אתה רואה, בוא תסתכל על משהו יפה. היום הראיתי את זה. אפשר לקחת פה רק את החלק הזה ולמשוך אותו החוצה. ואת כל החלקים אתה יכול? כן, בא לפה, כמו פיצה. יפה, נכון? טוב, אז עשינו את זה, רשמנו, אוקיי. אני בדרך כלל תמיד מעדיף לקחת את מה שהם, את הדוגמה שהם מציירים, בצורה הפשוטה ביותר. טוב, אז עשינו את זה, אנחנו עוברים לשקף הרביעי. שקף רביעי, הוסיפו לחצן קישור המקשר לשקף הראשון, והוסיפו טקסט לפני הלחצן, בכדי לחזור להתחלה לחץ. אוקיי, זאת אומרת, הם רוצים כותרת עם סימון כזה, נכון? אני בא לכאן, בית, שקופית. טוב, יכלתי לקחת גם שקופית ותוכן. לא נורא. ומה אמרו לי בכדי? לחזור
וכולי וכולי. מה אנחנו עושים כדי להוסיף את הלחצן? הוספה. הוספה. צורות. ולמטה למטה. נכון. אבל פה ביקשו תמונה של בית, הנה. לוחץ על הבית, הנה. שיהיה להם גדול. לאן זה עובר? לשקופית הראשונה. אישור. וזהו. הנה. נכון? תסתכלו. תיירות בעם. לוחץ, חוזר. סיימתי, קובץ, שמור בשם, במחשב, פה נשמור אותו בדסקטופ, בשם תיירות, איך נקרא לו? לא, תרגיל, לא, איך נקרא לתרגיל הזה? לא פאורפוינט, בשם מצגת. רגע. לתיקייה עצמה? לתיקייה, בבחינה, אתה קורא את השם שלך. שם שלי? בשם שלך. אז מה שיהיה בפנים, זה יהיה מצגת. כל התוכן כאילו בתוך השם. אבל זה פשוט? הכל בפנים. זה לא פשוט זה? אוקיי, סיימתי, סוגר, ועובר לפרק הבא.